שום דבר. תגיד לי מה זה? זה סתם משהו. תראה לי מה אתה מסתיר! זה לא משהו. אני אומרת לך להראות לי את זה! אתה רואה? האזיקים. אבל זה רק למשחק, זה לא בשביל לעשות משהו לא יפה. רק מחכה לרגע שאני לא אשים לב כדי שתוכל לכבול אותי בהם. לא, ליז, אני לא יכול לתוך בהם. אם כך, זרוק אותם. לא! אתה רואה איך שאתה מתייחס אליי? מקווה שאני רע אלייך. תראי איך שאני נראה. תבריאי בקרוב. ואז נצא לדרך לתער. ואני אתן לך את כל בעלי החיים שאת רואה על אדמה בתור צעצועים. מקקים, חיפושיות, נמלים, קרפדות. נשיר ביחד. ונתופף בתוף ביחד כל הימים. כן, פנדו. נהיה נורא מאושרים. נהיה נורא מאושרים. ונמשיך בדרכנו לתער. תער? כן, כן. שנינו יחד. ואני אעשה הכל בשבילך. כי אני אוהב אותך נורא. כמה שאתה טוב, פנדו. כמה שאתה טוב. מה אתה רוצה לעשות? שום דבר. אתה כן, אתה רוצה לעשות משהו רע, אני רואה את זה. תתני לי את הידיים שלך. פנדו, אל תעשה את זה. פנדו, אל תעשה את זה. פנדו, פנדו. תעשה את זה. תעשה את זה, פנדו. קבלתי אותך כדי לראות אם את יכולה לגרור את עצמך סתם. קדימה, נסי לגרור את עצמך. אני לא יכולה, פנדו. אני אומר לך לנסות. נסי. פנדו, אני לא יכולה. אל תגרום לי סבל, אני לא יכולה. אני אומר לך לנסות! אני לא יכולה. נסי לגרור את עצמך! אני לא יכולה. אני אומר לך לנסות! נסי! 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 אני לא יכולה. נסי עוד! נסי עוד! אני לא יכולה. אני לא יכולה. לא יכולה. קראתי את הטוב שלי. לא, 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 לא. קראתי את הטוב! לא, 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 לא. אבל קראתי את הטוב. עכשיו תשמעי. קראתי את הטוב. מה קראתי את הטוב? למה? תראי מה שיש לה לידיים. אלה הזיקים. זה באמת חמור. מדוע את מוכרחה לסתור את דבריי? תראי את השיניים שלה. כמה שהן קשות. כל השיניים קשות. תמיד מוכרחה לומר משהו. תראי את הברכיים. כמו כל הברכיים. תראי את הגומה כאן. היא מתה. צריך לספר את זה לפנדו. אתה יודע? ליז מתה. ליז מתה? כן.
צמאה. אבל אני אמות! אני אמות ואף אחד לא יזכור אותי! אבל אני אמות ואף אחד... אבל אני אמות ואף אחד לא יזכור אותי! אני אמות! אני אמות! אני אמות ואף אחד לא יזכור אותי! אני אמות! אני אמות! אני אמות! הסיפור שאני מדברת עליו זה הסיפור על האיש שהוביל אישה משותקת בעגלת ילדים בדרך לתער. הוא אמר לה שקשה מאוד להגיע לתער, אבל הם ינסו. ואז, מאוחר יותר, הוא הבטיח לה שכשהם יגיעו, הוא יחבר בשבילה המון שירים יפים. כמו השיר הוא על המצע, ואז הם יתחבקו. מה שקרה הוא זה שהיא מצאה אצלו בכיס אזיקים כדי לאסור אותה בהם, והוא אמר שזה שום דבר, אבל המשיך להחזיק בהם, ואז היא התעצבנה ואמרה לו לא, לא! את מבלבלת הכל! אני אמרתי שהוא הבטיח לבוא לבקר אותה בבית הקברות עם פרח ועם כלב! ומתי נגיע לתער? לא,